שלום לכולם, ברוכים וברוכות הבאות למוזיאון המדע בירושלים. אני מאוד שמחה שאתם כאן. אנחנו החלטנו להגיע עד אליכם הביתה כדי לחגוג ביחד את חג החנוכה. אז מה הכנו בשבילכם היום? אנחנו נענה על החידות ששאלנו אתכם בשבוע האחרון ונכריז על הזוכים והזוכות. אנחנו גם נראה מופע של הקרקס של תום, שהולך להראות לנו מה אפשר לעשות עם כל מיני דברים שמסתובבים, כמו הסביבונים שבטח יש לכם בבית, וגם אנחנו נבנה ביחד איתכם בבית סביבוני מים וסביבוני אש. כן, כן. אז אני אתחיל בלשלוח אתכם, מי שעוד לא הכין, להביא את הציוד שתצטרכו. בשביל סביבון המים, מה שתצטרכו, דברים מאוד פשוטים שכנראה יש לכם בבית, אז תכף תראו את התמונה של מה שצריך. אז קודם כל צריך קערה עם מים, בכל זאת סביבוני מים. צריך גם מסכה, מסכה חד פעמית. צריך מספריים, סבון כלים, קסמים, קסמי שיניים, ופלפל, פלפל טחון או גם קינמון, כל משהו שהוא אפקה. אז אתם יכולים עכשיו ללכת ולהביא את זה, וגם אם לא הספקתם, זה בסדר, כל הוידאו הזה יהיה אחר כך שוב, ותוכלו לעשות את זה בנחת. לסביבון אש, מה שתצטרכו, זה נייר אלומיניום, נייר כסף כזה שמשתמשים בו במטבח. גם תצטרכו מספריים כמו מקודם, נר ומצית או גפרורים, כי אנחנו עושים סביבון אש. תצטרכו גם איזשהו טוש או עיפרון, כלי כתיבה כלשהו, חוט תפירה, מאוד חשוב שזה יהיה חוט תפירה, שימו לב, למי שאין גם חוט דק אחר, אפשר לנסות ונחקור ונראה ביחד איך זה עובד, ואיזשהו גליל שהוא בקוטר של בערך 10 סנטימטרים, זה אומר נגיד מכסה של איזושהי קופסת פלסטיק שיש לכם, ננסה בכל מיני גדלים ותראו אם זה עובד. אז, אחרי שעברנו על זה, אני רוצה שביחד נכריע בשידור הזה סוגיה מאוד חשובה שחשוב לי אישית להכריע. מה לדעתכם יותר טעים? מה הכי שווה? סופגניה עם ריבה, רגילה כזאת כמו של פעם עם אבקת סוכר, או את הסופגניות האלה שיש פה החדשות עם פיסטוק וסוכריות ו... יש פה שוקולד נוטלה וכל מיני כאלו, כל אתם יודעים, הסופגניות החדשות המפונפנות כאלה. אז אני מזמינה אתכם לכתוב בתגובות מה לדעתכם יותר שווה, ובסוף אנחנו סוף סוף נוכל להכריע את הסוגיה הזאת, ואולי אני אצליח לאכול, אולי כולנו פה באולפן נאכל את מה שאתם החלטתם שיותר טעים. אז חג שמח. אנחנו נתחיל בדבר הראשון עם חידה, עם החידה הראשונה שהצגנו לכם. מי שלא יודע, פרסמנו בפייסבוק ובאינסטגרם, בטיק טוק, ובאיזה עוד רשת חברתית יש לנו? פייסבוק, יוטיוב, נכון. אז בכל הרשתות האלה פרסמנו את החידה הזאת. בואו נראה אותה. חידת המערבולת, כן, חידת המערבולת. אפשר לראות ש... השאלה ששאלנו אתכם בחידה היא, האם מרכז המערבולת הוא מים או אוויר? מי שפעם ראשונה רואה או רואה את הסרטון הזה, תנסו רגע לחשוב, מה לדעתכם? המים הם החלק החיצוני או הפנימי? מה לדעתכם יכולה להיות התשובה? אז אני רוצה לספר לכם שקיבלנו הרבה תשובות בכל הרשתות, וכולם באופן מוחלט ענו תשובה נכונה. כל הכבוד לכם, זה די מדהים. בואו נראה את התשובה בסרטון הבא. מה המרכז של המערבולת הזאת? האם זה מים או אוויר? אנחנו נראה עכשיו בסרטון מה זה, מה יש במרכז. מה אתם חושבים? אפשר לראות עכשיו את המערבולת שלנו ולשים לב ש... מעולה. אז שימו לב, הנה, זה התשובה, מרכז המערבולת זה אוויר.
יצא לכם אולי לראות או להכיר מערבולות כאלה שקורות בטבע, כי באמת מערבולת זה גם איזושהי תנועה סיבובית, כמו שאנחנו רואים הרבה בחג החנוכה עם הסביבונים, ויש גם בטבע סופות טורנדו. יצא לכם לשמוע על סופות טורנדו? בואו נראה איזה וידאו של סופת טורנדו, שהיא ממש דומה, אבל לא בדיוק, כמו המוצג שראינו שם מהמוזיאון, זאת סופת טורנדו. היא קצת שונה מבחינת הכיוון של הזרמים, אבל זו תופעה מדהימה שקורית בכדור הארץ, וגם היא סוג של מערבולת. אז את המערבולת שראינו קודם, זה מוצג שקיים במוזיאון בתערוכת לאונרדו דה וינצ'י, שיש לנו כאן במוזיאון, שהוא גם נפתח, כן, כן, אנחנו קיבלנו אישור לפתוח את המוזיאון לפני יומיים, ובינתיים זה תענוג גדול. אני מזמינה גם אתכם להגיע אלינו למוזיאון בירושלים. אז הגיע הזמן, הגיע הרגע להכריז על הזוכים והזוכות. הנה פה, זאת תהיה המעטפה המיוחדת שאני הולכת לפתוח ולראות את הזוכים. אוקיי, אז הזוכים בחידה הראשונה שעלו בהגרלה ויכולים לזכות בצמיד כושר ממש שווה, שתוכלו להיכנס לכושר אחרי החג הבצקי הזה, או אוזניות אלחוטיות מזכה, שימו לב, רביד אשל, תתחדש או תתחדשי, תמי פוקס ועינת דהני זכו באחד מהפרסים האלו. כל הכבוד, אנחנו מאוד שמחים שהצטרפתם לחידה שלנו. אז אחרי שהכרזנו על הזוכים והזוכות בחידה הראשונה, אני רוצה להראות לכם ניסוי שתוכלו לעשות בבית, שגם הוא קשור למין מערבולת או משהו שמסתובב. את הניסוי הזה לא אמרנו לכם להכין מראש, אבל תוכלו לעשות אחר כך בנחת וברוגע. יש לי כאן כוס פלסטיק רגילה, ועשיתי בה שני חורים בזהירות כדי שהיא לא תיקרה, וחיברתי חוט. די פשוט, עד עכשיו. אני הולכת למזוג קצת מים לתוך הכוס. משהו כזה, בערך חצי כוס, די קצת פחות, של הבטיחות. ואני רוצה לשאול אתכם, מה לדעתכם יקרה כשאני אסובב ממש במהירות סיבוב שלם את החוט עם הכוס? האם לדעתכם המים הולכים להישפך פה על כל המצלמות והציוד והתערוכה? האם הם לא הולכים להישפך? האם המים הולכים להישפך למעלה ולהיכנס חזרה לתוך הכוס למטה? בואו ננסה. אוקיי, שימו לב. אני מתחילה, לוקחת תנופה. בואו נראה. שימו לב, האם המים נשפכים? ממש ממש לא נשפכים. איך זה יכול להיות? בואו נעצור. המים עדיין כאן, כן? לא העלמנו. אני לא קוסמת, אני לא עושה קסמים. אבל מה שקרה כאן, זה כשהתחלתי לסובב, הסיבוב גרם לכוח חדש, כוח שנקרא כוח צנטריפוגלי, והוא גורם למים תמיד לפנות לכיוון, להידחף לכיוון החיצוני של העיגול הזה שסובבתי בו. אתם מכירים שאתם מסתובבים בקרוסלה? ממש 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 מהר, אתם מרגישים את הגוף נדחף אחורה? זה בדיוק זה, בגלל הסיבוב המים נדחפים כל הזמן לתחתית של הכוס ולא נשפכים בכלל. אז זה היה הניסוי, אני ממליצה לכם לעשות אותו בבית, או בעצם לא בבית, אולי במרפסת או בחצר מתחת לבית, שלא ישימו אותי אחר כך שנהרס לכם הלפטופ. אז תודה רבה לכם על כל התגובות, שמעתי שיש הרבה, ותשתפו את הסרטון שלנו, שעוד הרבה אנשים יוכלו ללמוד את הניסויים ואת הדברים הכיפים שאנחנו הולכים לעשות עוד בהמשך השידור, וכמובן לעשות לנו לייק וכל הדברים האלה שעושים ברשתות החברתיות. עכשיו, אני מוכנה להזמין את המדריכה של המוזיאון, סימונה, שתגיע יחד עם אלמה ותמר, ויראו לכם איך בונים את סביבון המים. בואו בבקשה, סימונה, אלמה ותמר. איזה כיף, יעל, איזה כיף לראות אותך במוזיאון שהוא כבר פתוח. כבר מזמן לא הדרכנו ביחד. מלא זמן, אני וסימונה לא הדרכנו ביחד, ואני באמת שמחה לראות אותך ואת אלמה ותמר. ואתן בעצם הולכות להראות לנו מה זה סביבון של מים. מה זה אומר? אז שלום לכולם, אנחנו הולכים לעשות היום כמה ניסויים, ואנחנו נתחיל בסביבון של מים. אתם מתרגשות איתי ביחד? מאוד. איזה כיף. אז בשביל ליצור סביבון של מים, אנחנו בכלל צריכים ליצור את הסביבון עצמו. בשביל זה הכנו מסכות,
חד פעמיות, מסכות משומשות, שככה אפשר לעשות שימוש נוסף במסכות, ואנחנו הולכים להוציא מתוך המסכה, אתם מכירים שיש את הקבל הזה שבעצם שם לנו על האף, נכון מאוד שמחזק לנו על האף, אנחנו הולכות לשלוף אותו החוצה בזהירות עם מספריים. יש לכם פה מספריים. מי שבבית ואין לכם מסכות חד פעמיות, אתם מוזמנים להשתמש בקבל שהוא מאוד מאוד דומה, שהוא נמצא במכשירי חשמל חדשים. למשל, אם אתם קונים אוזניות, אז אתם מכירים את הקבל הזה שעוטף את הקבלים, שתמיד זורקים אותו, נכון? זה מה שאני תמיד זורקת לפח. זה שזה שימוש מגניב לסביבון. פעם הבאה אני אשמור אותו. נכון מאוד. אז לגזור בזהירות, מצוין. הופה, יפה מאוד. נוציא את זה בזהירות. אז בואי אני אעזור לך. הופה. האמת שזה קצת מורכב. רגע. ושוב, מי שגם בבית עושה ביחד איתנו ולא מספיק, אז אל תדאגו, זה הכל נשמר בפייסבוק שלנו, ותוכלו גם אחר כך לעשות בנחת. גם אם משהו לא עובד, אז תנסו אחר כך שוב, או תכתבו לנו בתגובות ונדגיש דברים שלא עבדו. כמו שזה לא אמור לקרות, מדע מדויק. נכון, מה זאת אומרת? הכל פה עובד. מעולה, אז... בואו תראו לכולם מה יצאה מהמסכה. יצאה מסכת ברזל. נכון? חוץ מתכת, חוץ ברזל, נכון מאוד. מה שאנחנו הולכות ליצור עכשיו זה את הסביבון שלנו. זה בעצם הספירלה הזאת. אתם צריכות לסובב את החוץ מתכת בצורה של הספירלה הזאת, בצורה מאוד מאוד זהירה. מה שחשוב שזה יהיה שטוח, אוקיי? שאם אני אשים את זה על השולחן, זה לא יבלוט. מצוין, בזהירות, כן, זה לוקח קצת זמן, יפה מאוד, תמר. תמר פה מיומנת. כן, תמר פה מיומנת, היא עשתה כבר כמה וכמה סביבונים שהפכו להיות מודל, למשל זה הסביבון של תמר מלפני זה. גם אלמה עושה מהמם. אלמה מצוינת, כל הכבוד, אלמה. מעולה. מצוין, מצוין. האמת שגם במוזיאון יש לנו בנייה, שמי שרוצה ומגיע למוזיאון יכול לבנות ספינרים, שזה גם סוג של סביבון. ספינר ממש שווה. נכון. אני לא מפסיקה לשחק בו. מצוין, מצוין, זהו. מעולה, מעולה. כל הכבוד. עכשיו, מה שאנחנו הולכות לעשות, זה לקחת את הקערות ולמלא אותם במים. בכל זאת, זה סביבון של מים, נכון? בואי תשפכי. תמלאי את זה במים. זה כבר לא קשור אלינו. אני מחזיקה לך, אני מחזיקה לך. כן, בואי תשפכו בזהירות לתוך קערה. את הכל? לשפוך את הכל. אנחנו ממליצים לכם בבית באמת להשתמש בקערות שהן יחסית בהירות, כדי שתוכלו לראות אחר כך את האבקה, את הפלפל או הקינמון שביקשנו מכם להשתמש. מצוין. אז יש לנו פה שני קערות מלאות במים, ועכשיו מה שאנחנו הולכות לעשות זה לשים את הסביבון שלנו על המים. איפה שלך? זה שלך לדעתי. אוקיי. כן, זה שלך. אז אנחנו מניחות את הסביבון בצורה מאוד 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 זהירה, בצורה אופקית. בואו אני רגע אדגים לקהל. אנחנו מניחים את הסביבון בצורה אופקית על המים, אוקיי? בצורה כזאת. ככה שהסביבון יצוף. בואו אני אביא לך. בבקשה, אלמה. מצוין! איך זה יכול להיות שהוא צף ולא שקע? זה ממש מוזר. יאללה, זה באמת ממש מוזר. אני לא הבנתי, את יכולה להסביר לנו בבקשה? האמת שזאת שאלה מצוינת. זאת שאלה מצוינת. אם אני אקח את הסביבון של תמר, אפשר לקחת את הסביבון? ואני אניח אותו בצורה אחרת. מה יקרה לו? הוא טבע. הוא טבע, נכון, הוא שקע. בעצם הסביבון עצמו, בדיוק, נכון, אלמה. הסביבון עצמו באמת הרבה יותר כבד מהמים. אז זאת אומרת שאם אנחנו כאילו... שמים את זה בצורה כזאת. בצורה אופקית בזהירות. נכון, אבל אם אנחנו שמים את זה בצורה אופקית, זה צף. האמת, נכון, בדיוק. האמת שזה קשור לתכונה מאוד מעניינת של המים ונוזלים אחרים שנקראת מתח פנים. במים יש לנו קרום דמיוני שאנחנו לא רואים שהוא שקוף והוא מאוד מאוד חזק, ויכול להחזיק חפצים שהם כבדים יותר. לא רק את הסביבון שלנו המים יכולים להחזיק, גם חרקים, למשל. יש חרק שנקרא רץ המים, שיכול ממש לרוץ על המים. זה שוקע. זה שוקע? אז בואי... איך? אז יש חרק שיודע ללכת על מים? כן, יש חרק שממש יודע ללכת על מים, שקוראים לו רץ מים. אתם יכולים אחר כך לחפש סרטונים ביוטיוב, ממש, ממש מגניב. אם בבית חלק מהסביבונים שלכם שוקעים, אנחנו... כדאי מאוד להוציא את הסביבון החוצה ולהשטיח אותו, ולהניח אותו בצורה זהירה. תניח אותו בצורה זהירה.
יפה מאוד, מעולה. איזה יופי. מה שאנחנו הולכות לעשות עכשיו, זה להשתמש בפלפל. אנחנו הולכים לעשות פה מרק פלפל. אז אנחנו הולכים לשים אבקה. בבית יש לכם קינמון או כל תבלין אבקתי אחר, מאוד מאוד חשוב שזה יהיה אבקה ולא אבקת כביסה. אני אסביר לכם בהמשך למה. אנחנו הולכות לשים קצת אבקה על היד, אוקיי? אפשר לשים על היד או על הסביבון. חשוב מאוד שלא לשים הרבה אבקה. מה קרה, אלמה, כששמנו הרבה אבקה באימונים שלנו לפני זה, בבית? זה שקע. זה שקע, נכון מאוד, מצוין. אז אנחנו לומדים מהטעויות שלנו, אנחנו ביחד נעשה את זה, אז מעולה, תמר, בוא תתחילי. בוא נוציא ואני אשר את התשרי כמו שעשינו לפני זה בשולחן. מעולה. יפה מאוד. נשימי, הלאה. איזה סביבון שובב. ממש סביבון שובב. מה נעשה לסביבון הזה? בוא נראה, נשים את זה בזהירות. אז יש לנו פה ספירלה עם פלפל שחור בתוך מים. מאוד מעניין, בואי תשימי גם את. זה אומר שאנחנו עושות טוב, נכון? זאת אומרת שתמר. אנחנו עושות מצוין, תמר, את מעולה, מעולה. הופה. אוקיי, הסביבון שלך ממש ממש שובב, בואי ננסה, נשים אותו על הכסה בזהירות. גם לכם בבית הסביבון שוקע? הופה. הופה. נכון, שמנו בטעות הרבה, אז בגלל זה צריך לשים על היד, קורה? האמת, האמת שבניסויים תמיד, לפעמים קוראים לנו פדיחות, וזה, יש לכם פה דוגמה למה שקורה בכל המחקרים בעולם. יש לנו הרבה מאוד פדיחות, ומזה אנחנו לומדים הכי הרבה. התגליות הכי גדולות שקרו בעולם, באמת קרו בגלל פדיחות של חוקרים. אז אולי אתם עדים פה לתגלית מעניינת שהולכת להיות פה. בוא נראה. אופה, מעולה, עכשיו זה צף. בוא נשים בזהירות, תביא לי את היד שלך. שים לך בזהירות קצת פלפל, בזהירות, ותשים לי קצת כל. לא, לא, עם האצבע, קצת מלמעלה. מעולה, יפה מאוד. זהו, מספיק, מספיק. לעשות ככה. לא, לא, מבחוץ. יופי. ומה ביקשנו ממכם להביא לפני זה? סליים. סליים. האמת, האמת שזה מאוד דומה לסליים, נכון? אבל לשמחת ההורים, אנחנו לא מכינים היום סליים. אז אתם יכולים לנוח ולהירגע. אנחנו הולכים לעשות משהו עוד יותר מגניב, שזה להשתמש בסבון כלים. ואנחנו הולכים להשתמש ב... בקיסם, נכון מאוד, אלמה, מצוין, בואי תקחי קיסם. ובואו נטבול רק את הקצה. לקחת מהקצה ולשים... נכון. אבל רגע, אל תטבלו עד שאני לא אגיד לכם, כי אנחנו רוצים להזהיר את הצופים בבית, שהטריק הזה הולך לקרות ממש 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 בכמה שניות. זאת אומרת שאם אתם שמים את הסבון ורגע מסתכלים מהצדדים, הסביבון כבר מתחיל להסתובב ופספסתם את הסיבוב. אז תהיו מאוד מאוד מרוכזים. את מרוכזת, יעל? אני כן, אני מרוכזת. אתם מרוכזות בנות? מצוין, בזהירות, כי אני מזניקה אתכם, אנחנו שמות את הסבון. ניקון, אכן, זה... מסתובב. זה מסתובב, איזה יופי. ומה קרה לפלפל? וואפל הצדדים. זאת באמת הסיבה שהשתמשנו בפלפל, בעצם לראות את התנועה של הסבון על המים. אז זה היה עובד בעצם גם בלי פלפל? זה היה עובד עם קינמון. אבל אם לא היינו שמים בכלל הפקה, זה היה עובד. זה היה עובד, אבל לא היינו רואים את הסיבוב. אופה, זה שקע אצלך, וזה גם שקע אצלך. מעניין. הסביבון ממש עשה את הריקוד האחרון שלנו, ותבע. בואו נראה עוד פעם. בואו נראה עוד פעם, אנחנו ניקח עוד קערה. הנה, יש לנו פה קערה חדשה, שימו לב, איזה מקוונות. ויש לנו יופי. גם מים שלא נהרס להם מתח הפנים. מצוין, את הזכרת פה תכונה מאוד מעניינת שדיברנו על זה לפני זה, על מתח הפנים של המים, אותו קרום דמיוני, שמה שקרה שהסבון הגיע, הוא בעצם הרס את מתח הפנים של המים, ואז הסביבון שקע. אז מה שאנחנו יכולות לעשות זה לקחת, יש לי פה עוד, עוד חוט ברזל שלא הכנו אותו, למה את יכולה לעשות עם איזה סביבון, מלכת הסביבונים שלנו, מעולה, ואת היא מוכנה עם הסבון. נכון מאוד, רגע. אני אגיד לך מתי. ואני אשים את הפלפל. לכל אחד יש תפקיד, יש לנו פה צוות לעניין. מה איתי? את מקריינת אותנו. את מזניקה אותנו ברגע שאנחנו צריכות לשים את הסבון, את אומרת לנו מתי להתחיל. אוקיי, אז תמר מסובבת לנו את הספירלה. ואז סימונה שמה את הפלפל השחור. ולבסוף, אלמה תובלת. אוקיי, רגע. הופה. פלפל שחור. יש פה קצת פלפל שחור, שיהיה לנו סביבון פיקנטי. רגע, שנייה, רגע, רגע. בואו נחכה שאנחנו מוכנים. אנחנו מוכנים. אוקיי, אז באמת הסביבון הסתובב ושקע.
כי זה מה שאמור לקרות, זה אומר שהניסוי הצליח. מעולה, מי שזה עבד לו הבית, כל הכבוד לכם, מצוין. בעצם זה הריקוד, זה היה פה ריקוד סיום מאוד מרגש על סביבון, ואז בסוף הוא שוקע, כי באמת מתח הפנים של המים נשבר. אז בשביל להבין את זה עוד יותר לעומק, אנחנו נעשה עכשיו ניסוי עם חלב. חלב. איזה יופי, אז בואו נפנה פה קצת לשולחן. עם חלב. עם חלב. נקות את השולחן, כל שולחן מים. נכון מאוד. רגע. אני סוגרת את הפית בשחות. אוקיי. כל הכבוד. איזה עוזרות מצוינות יש לי פה. איזה כיף. אז מה שאנחנו יכולות לעשות עכשיו, אני הולכת להביא לפה צבעי מאכל, נכון. בבית, אתם יכולים לעשות את הניסוי הזה אחר כך. אנחנו עושים את הניסוי הזה עם צבעי מאכל. אפשר גם להשתמש בסויה. וזה יכול להיות תחליף מצויה. במקום צבע מאכל. נכון, במקום צבע מאכל. סתמר, בואי תשפחי בזהירות. את החלב, בזהירות את החלב מצויה. הכל בסדר. אז בעצם אנחנו עושים עכשיו את אותו ניסוי, רק במקום מים עם חלב. אנחנו הולכים לעשות בדיוק במקום החלב, אנחנו משתמשים במים. ואנחנו הכנו סביבון. אתם זוכרים שאמרתי לכם שאפשר לקחת גם את החוט ברזל ממכשירי חשמל חדשים? אז לקחתי חוט ברזל ממכשיר חשמל חדש, שליפף ככה את הקבלים, ועשיתי ממנו סביבון מלפני זה. ועכשיו אנחנו הולכים להניח בזהירות את הסביבון על החלב. בואי, אלמה, בואי תניחי בזהירות. אוקיי. אופה. הנה. יופי, מצוין. נראה מגניב על החלב. נכון, האמת שהוא נראה ממש מגניב. החלב, מה שזה ניסוי אפילו עוד יותר יפה. מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו, במקום פלפל אנחנו משתמשים בצבעי מאכל. אז תמר, בואי, את תבחיר, את באדום, אני אקח כחול ואת תקחי ירוק. אז מה שאנחנו הולכים לעשות, רגע, בואו נתקרב שנהיה קרובות אחת לשנייה. את הצלחת אולי לא נזיז? בזהירות, אנחנו עושים את זה בצורה מאוד מאוד זהירה. כן. האמת, לפני שאנחנו נעשה את הניסוי, אנחנו ניתן לחלב קצת להירגע, עשינו לו קצת סחרחורת, אנחנו צריך קצת לנוח, ואני רוצה לשאול אתכם, איזה סופגניה אתם אוהבות לחנוכה? מה אתם בוחרות? אני אוהבת הכי הרבה סופגניה טוריו. סופגניה טוריו, וואי, זה מהמפונפנים כמו שאמרת. אני לא יודעת שזה קיים אפילו. אני מכירה הרבה. איזה יופי, ומה איתך תמר? מה את אוהבת? אני אוהבת סופגניה צ'וקולד. סופגניה צ'וקולד. וואו. בבית גם, אל תשכחו, תגיבו לנו בתגובות, אנחנו רוצים לשמוע ולדעת גם מה אתם מעדיפים, סופגניה עם ריבה או סופגניות כאלה, עם אוריאו, שוקולד ואוריאו, תכתבו לנו, בסוף נכריע את העניין הזה. האמת, יעלי, אני אגיד לך את האמת, אני אוהבת את הסופגניות הכי פשוטות, הסופגניות של בית ספר עם הריבה, עם האפקת סוכר למעלה, שברגע שאנחנו אוכלים, זאת חוויה רב חושית, ברגע שאנחנו אוכלים זה תחרות, זה תחרות אנחנו מול הריבה, מתי הריבה מגיעה? והמטרה היא גם שכל הפרצוף לא יהיה מלא בהפקת סוכר, אז אנחנו נותנים ביס ואין ריבה. זה כמו חפש את המטמון. ומתישהו הריבה בסוף מגיעה, וצריך לעשות את זה כל כך מהר, לעשות את המוטוריקה המיוחדת הזאת, הרבה קואורדינציה, בסוף אנחנו מסיימים מלאים בהפקת סוכר, מלאים בריבה, עם חיוך על הפנים, וזה אומר שאכלנו סופגניה כמו שצריך. אין על סופגניה. אז אנחנו מוכנות לחלב נרגע, אנחנו מוכנות לניסוי? כן. מעולה. אז את באיזה צבע את אמרנו? ירוק. תמר, מצוין. ירוק. ואני כחול. אז אנחנו יכולות לטפטף מחוץ לסביבון בצבעי מאכל. בואי תתחילי תמר. אוקיי. מעולה. אנחנו יכולות, האמת שאנחנו יכולות לצייר פה על חלב. יצא לכם פעם לצייר על חלב? לא. זה הולך להיות מחזה ממש מגניב. זה כמו צבעי מים, רק שזה צבעי מאכל. איזה יופי. מה הולך לקרות? אני מזיזה קצת. אוקיי. הצדדים. וואו, איזה מגניב. בואי תשימי עוד קצת, תמר. אני אגנוב לך את הירוק ואת יכולה לקחת את הכחול. איזה יופי. וואו, ממש נראה מגניב. יש פה, זה נראה כמו, מה זה נראה לכם? זה נראה לי כמו מלא מלא פרחים. זה נראה לך כמו משהו אחר, יעל. נראה לי כמו סביבון ממש ממש מדליק. נכון, סביבון צבעוני. אבל עוד לא מסתובב. מה קורה עם הסיבוב שלנו? האמת שאנחנו הולכים להשתמש בחבר היקר שלנו, שנקרא סבון כלים. כמובן, רגע, בזהירות. בוא נשים את הצבעים בצד. אוקיי, אופה, מעולה, בוא נשים את זה בצד. ועכשיו אנחנו הולכות להשתמש בסבון הכלים שהשתמשנו קודם. ואתם זוכרים שגילינו שהסבון כלים בעצם פוגע במתח הפנים של המים. הוא שובר את הקרום המיוחד והדמיוני הזה. ואנחנו הולכים לראות את זה עכשיו בסביבון. עכשיו אנחנו נעשה ממש
זום ונראה. לא זום, לא זום כמו שאנחנו מכירים בלימודים, זה יהיה זום אחר. אנחנו הולכים לשים קצת סבון ולטבול במרכז של הספירלה, ובואו נראה מה הולך לקרות. וואו, איזה מגניב, אתם רואים איזה יופי? איזה יופי! מה קרה לסביבון שלנו? מה קרה לסביבון שלנו? הוא שקע, ומה קורה לצבעים? מתערבבים. נכון. מתרחקים מהסבון. מתרחקים מהסבון. איזה מגניב, האמת שזה ממש מהפנט כל הצבעים האלה. וואו, זה מרהיב. זה ממש מרהיב. וואו. אז מה קרה פה? מה ההסבר המדעי לקסם הזה? האמת, זה בדיוק אותו דבר כמו שעשינו בניסוי הקודם עם הפלפל. מה קורה ששמים באמצע? וואו, זה ממש מתפזר לכל הצדדים. כן. איזה מגניב, נכון? כן. אז גם יצא לכם שציירתם פה במים ובחלב, וגם למדתם תכונה מעניינת של המים שדיברנו אותם על מתח פנים, שהסבון עצמו הרס את מתח הפנים. מה אתם הולכים לעשות? את הכל להתערבב. אוקיי, יפה מאוד. איזה יופי. זה היה סביבון המים שלנו. תודה רבה לכם, בנות, איזה כיף. תודה רבה לתמה, תודה רבה לאלמה. אנחנו גם נזמין אתכם שוב אחר כך להראות לנו סביבון אש. אל תשכחו. אוקיי, אז בואו נתחיל להזיז את השולחן, כי אנחנו הולכים לפנות את הבמה לאומן שהולך להראות לנו דברים מאוד מאוד מיוחדים, והוא נקרא הקרקס של תום. הנה הוא מביא את הציוד שלו. מה עוד אנחנו נראה פה? מה יש לו שם? אחת, שומעים אותי? שומעים? כן? אופה. שלום לכולם, שומעים אותי? כן? שלום. לי קוראים תום, ואני הקרקס של תום. הזמינו אותי היום למוזיאון המדע, נכון? אנחנו במוזיאון המדע, נכון? בירושלים. מרחוק הגעתי. הזמינו אותי לדבר על קרקס וסיבובים, נכון? סיבוב, כל מיני דברים כאלו שמסתובבים בקרקס. יש המון דברים שמסתובבים. למשל, אתם יודעים מה? קודם כל, אני אשתה משהו. ברשותכם, הגעתי מרחוק. כוס מיץ הכוח שלי בקרקס, אבל אתם יודעים מה? בואו נעשה את זה בסיבוב. הנה המגש הסיבובי שלי. נשים כאן. זהירות. הופ. בול. בקרקס, כל פעם שמשהו מצליח, צריך לעשות אותו קצת יותר מסובך. אז אני אנסה לסבך את ההגשת כוס מיץ הזאת שלי, ו... הופ, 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 אחת, שתיים, שלוש, הופ, אוי, אוי, רגע. תודה רבה, כן, אפשר פה באולפן למחוא כפיים, כן, יש פה כמה אנשים, לא הרבה, אבל יש, ואתם בבית מוזמנים למחוא כפיים, אני לא שומע אתכם, אבל אני קצת רואה, אז בואו נסבך את זה עוד קצת, מי יודע, הופ, מה גורם לקוס לא ליפול? או ליפול, מי יודע איזה כוח היה חסר לי פה עכשיו? מי יודע איזה כוח היה חסר לי פה עכשיו? אחת, שתיים. יש לי פה סמרטוט, זה כוח אחר. אבל מי יודע איזה כוח היה חסר לי? איפה הכוס שלי? בשביל זה הבאתי קומקום מלא במיץ. תכף אנחנו נראה. הופ, יפה. כן. מה שחסר לי זה כוח צנטרפוגלי. כוח צנטרפוגלי הוא כוח שמדביק את הכוס. אופה, לחישוק, בלי שהיא תיפול. בלי שהיא תיפול. בלי שהיא תיפול. חסר לי פה כוח צנטרפוגלי. יש לך קצת כוח צנטרפוגלי לתת לי? אוי ואבוי. רק שנייה. אני בטוח שהבאתי איתי קצת כוח צנטרפוגלי. רק שנייה. אופה. אחת, שתיים, שלוש. הנה. אני מקווה שלא ייגמר לי המיץ. אני חייב לשתות לפחות שתי כוסות במופע. אחת ושתיים.
ועוד לא הגענו לעיקר. רק שנייה, אחת, שתיים, שלוש, אתם יודעים מה? בואו ננסה לסובב את זה מלמעלה. בואו ננסה משהו קצת יותר מסובך. אחת, שתיים, שלוש. כן, אפשר. מוכנים? אחת, שתיים, שלוש. לרוויה. אוי, זה טוב. ואחרי כל הנזקים שכבר עשיתי פה, אני יכול להתחיל לסובב דברים באמת. ראיתם פעם מישהו שמסובב כדור על האצבע? תראו, זה מאוד פשוט. כל מה שצריך זה להניח את הכדור ו... רק שנייה. מה חסר לי פה? סיבוב. סיבוב. כן, תודה. סיבוב. מי יודע איזה כוח עוזר לי עכשיו? זה כוח שנקרא ג'יירו. ג'יירו הוא כוח בעצם שבו כל הזמן הגוף שמסתובב שואף להישאר במישור שלו. ככה, כשהכדור מסתובב, הוא שואף לא ליפול, עד שהוא מעט ונופל. ככה גם אופניים נוסעות ולא נופלות. אבל השאלה, אם אני יכול לסובב עוד כדור עם הכוח הזה, על הכדור הזה. תודה רבה. אני רוצה לנסות לסבך את זה מאוד בקרקס. נהוג לסבך הכל. אחרת, הכל פשוט גם בבית. אנחנו רוצים לעשות מסובך מאוד. בואו ננסה. אתם יודעים מה? ננסה לסובב הרבה חפצים ביחד. אחת. כן, תודה רבה. סובבנו דברים. מה עכשיו? נסובב עוד משהו. זה לא יו-יו, זה לא סביבון. זה לא סביבון, אבל הוא מהמשפחה של היו-יוים, נכון? איך קוראים לזה? דיאבלו. דיאבלו, נכון. דיאבלו הוא יו-יו סיני. הוא יו-יו שלא מחובר לחוט שלו, וגם הוא נופל בלי כוח הג'יירו, בלי הכוח הסיבובי שמסובב אותו כל הזמן, הוא צריך להסתובב. וכשהוא מסתובב, קורים דברים שעד לא מזמן חשבתי שהם קסמים, אבל מתברר שהכל פיזיקה, הכל מדע. סבתא סורגת לוחשים לי פה. עכשיו זה השלב שאתה מוחק כפיים. זה הולך ומסתבך. אנחנו בקרקס יודעים גם קצת לעבוד נגד חוקי הפיזיקה. שימו לב. וופ! בואו נסבך את זה עוד קצת.
הופה. אחת, שתיים, שלוש. תודה רבה. מה עוד? אתם יודעים מה? בואו נסובב קצת משהו מסוכן. עד עכשיו עשינו ככה דברים של שעשוע. בואו נסובב קצת, אולי נסובב צלחות חרסינה. מה אתם אומרים? אפשר לסובב צלחת חרסינה? ניסיתם פעם לסובב בבית צלחת חרסינה? תיזהרו שלא יישבר. כאן אמרו לי שמותר לשבור. מותר לשבור פה צלחות? אסור. זה קצת מלחיץ עכשיו, אמרו לי שכן בהתחלה, עכשיו אומרים לי שלא. טוב. אני אשתדל. אבל אני לא מבטיח. זה כל הזמן רוצה להסתובב. להסתובב? להסתובב. רגע, זה חייב להסתובב על האצבע. הרי אמרנו שאם זה מסתובב, זה יכול להיות יציב, נכון? אבל בעצם אנחנו בחג חנוכה היום. בואו נעשה חנוכיה. חנוכיה מצלחות חרסינה. מה אתם אומרים? זה הולך ככה. אנחנו נספור. אנחנו נספור מ-1 עד 5. חנוכיה של 5 צלחות יש לנו, וכל פעם ננסה לסובב עוד צלחת. הופה. צלחת ראשונה. צלחת ראשונה מסתובבת, ואני בזמן שהצלחת מסתובבת אנסה למזוג עוד כוס. הפעם כוס מסובכת יותר. הפעם בלי שישפך. אתם יודעים מה? אני אתאם רגע, לראות שזה בסדר. עכשיו, מכיוון שאני קצת מפוזר, אני מבקש אם אפשר בבית, ואולי גם אתם, שהצלחת הזו נקרא צלחת מספר אחת. אם היא עומדת ליפול, אז תגידו לי בבקשה אחת, גם בבית, זה עוזר לי. פשוט כי לפעמים אני נסחף ואני מחפש דברים ואני עושה דברים ואני שוכח לגמרי מהצלחת שלי. צריך לסובב אותה, שנייה. הבטיחו לי שאם אני לא אעשה הרבה נזק, אני אקבל סופגניה בסוף ה... צלחת שנייה, מוכנים? שתיים, אחד. וואלה. אתם יודעים מה? בואו נסובב קצת דברים. יש. אפשר להתחיל. נסובב שוב. שתיים. אחת. ובואו נשתגע קצת. יש לי פה סכין, לא לדאוג. היא סכין של קרקס. יש לי פה כוס. היא לא כוס של קרקס. ו... אחת! בואו ננסה. אחת? עוד לא, רגע, שנייה. אני לא אחליץ אותי עכשיו. זה מספיק מלחיץ גם ככה. שתיים, שתיים ואחת. לא שמתי לב. שנייה אחת. שתיים. אחת. שלוש. נוסיף עוד אחת. אוי, המתקן הזה היה של מישהו כל כך גבוה פעם, שאני בקושי מגיע למעלה. שלוש. שתיים. אחד. תודה. ו... למזיגה. וואו, צריך ליפול. שתיים? שתיים! רגע, הלימון שלי, אני חייב לשים את הלימון. והצלחת הרביעית ו... שתיים! שתיים? אחת! שלוש! וארבע! שלוש, סליחה.
נהיה פה מלחיץ פתאום. ארבע. ארבע, אחד, רגע, ארבע צריכה להסתובב, שלוש, שתיים, אחד, ובואו ננפח בלון. וואו, אחד, יש עוד זמן, יש לנו בלון, אופה, שימו לב, צלחת מספר חמש, או-או. צלחת מספר חמש, אנחנו יוצאים שתיים. לדרך. שתיים! שתיים! לסובב? להזיז? כן. מה? שתיים! אני סובבת, שתיים. בסדר? הנה. אחד! גם את אחד, בסדר, אתה צודק. גם את שלוש וגם את שלוש. פתחתי שלא ליפול, אני אסובב גם את שלוש. אני אסובב על השארבע ומדיפול. ארבע! בבקשה, חמש! מוכנים? הצלחת האחרונה יוצאת לדרך. ועכשיו... אפשר, אבל שימו לב, אני רוצה לנסות משהו מטורף. אנחנו מדברים על חמישה סביבונים. חמש צלחות שמסתובבות כמו סביבונים של חנוכה. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד. ולסיום שלנו אני רוצה לנסות את התרגיל הבלתי אפשרי שלי. שימו לב. ותודה רבה מהקרקס של טוב. אוי אוי, הצלחות שלי. חמש. ארבע. שתיים, כמעט נופלת. אחד. תודה רבה. שלוש. תודה רבה. שלוש. אני הייתי הקרקס... שלוש. תמיד בסוף נשבר לי. מזל טוב. תודה רבה. אני הייתי הקרקס של טוב. בואו ננקה פה את הבלגן ותמשיכו לעשות פה שמח. תודה רבה. תודה רבה על הקרקס של תום. יש פה את זה, אל תשכח, כל אחד מהעיגולים. אוקיי, תודה רבה על הקרקס של תום. בואו נכניס לכאן חזרה את הציוד לסביבון האש. תודה תום, איזה יסודיות. אוקיי, אז... כמו שהבטחנו לכם בהתחלה, כן, בואי, תמר, תשארי, מה עם אלמה וסימונה? בואו, בבקשה. איזה כיף לחזור. תחזרו אלינו, ועכשיו אתן הולכות להראות לנו איך בונים סביבון של אש. סביבון אש. איזה מגניב, אנחנו הולכים עכשיו לבנות סביבון אש. ובשביל זה, האמת, הערה מצוינת, אלמה, בשביל זה אנחנו צריכים מבוגר אחראי בבית. מי שבונה את זה בבית, חייבים שיהיה מבוגר אחראי, כי אנחנו לא מתעסקים באש בלי שיש מבוגר אחראי לידינו. אז בשביל להראות לכם, לקהל בבית, איך זה הולך להיות, אנחנו נראה לכם את התוצר הסופי. הולכים להכין ספירלה רק שהיא נראית כזאת. נכון מאוד, אלמה. אני רוצה לצרף פה ילד נחמד שממש דאג לצלחות שלנו, עומר, בוא בבקשה. בוא תצטרף אלינו. עומר יצטרף אלינו, בואו ניתן לו גם איזה קובייה כזאת שיוכלו לראות אותו. בבקשה, עומר. תמר, בוא תחזיקי את הסביבון בבקשה, ותראי לכולם. קדימה, עומר. איך הוא מסתובב נורא נורא יפה, רגע, בוא נדליק רק את הנר. אנחנו השתמשנו בשתי נרות, וברגע שמחזיקים קצת יותר גבוה, ממש אפשר לראות שהסביבון מסתובב ממש יפה. אז בעצם זה מה שהם הולכים לבנות בבית, זה התוצר הסופי? זה לא נראה שזה מסתובב, אבל לא מסתובב. רגע. רגע, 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 שנייה. סב לענות. אני מבינה שזו, זה סביבון מאוד עדין, נכון? צריך להיות סבלנים ולראות את הגובה המתאים, את כמות הנרות המתאימה. אז צריך גם לשתול הרבה תקווה לסביבון הזה. צריך לחייך אליו ולבקש ממנו להסתובב. אלמה, תבקשי ממנו להסתובב. תסתובב. עומר, מה אתה אומר? זה מסתובב. תיזהר, תיזהר, כמו ניפול. אוקיי, נרים את זה קצת יותר גבוה. סביבון, עד עשה לנו פדיחות. אופה. אני ראיתי שהוא הסתובב, למה פדיחות? הוא הסתובב לנו, אופה. את רוצה גם לנסות, אלמה? רגע, אבל צריכה להיות קצת קרובה. אז מה קורה פה בעצם?
איזה יופי, איזה סיבוב. אלמה בדיוק תפסה את הנקודה המאוד מדויקת. זה בדיוק המשחק שלכם בבית. לתפוס את הנקודה המדויקת שהסביבון הולך להסתובב, ואנחנו הולכים לדבר ולהסביר מה הטריק המדעי מאחורי הסביבון הזה. אז אתם מוכנים לבנות סביבון? כן, גם אני. מעולה, בטח, גם אתה תבנה איתנו ביחד. אבל עכשיו אנחנו הולכים להראות איך עושים את זה. נכון? אופה, נכון מאוד. אז אנחנו בשביל זה ביקשנו מכם להביא נייר כסף בבית, ויזרנו קוביות ריבועים, בערך בגודל של 12 סנטימטר. אני גם אכן מאוד. וואני, מתגרים מעולה. ואנחנו רוצים לגזור את הגוף של הסביבון שלנו בצורה של עיגול. מה שאנחנו הכנו זה, יש פה את הסלוטייפ הזה, שבגודל מעולה, שאפשר להניח על הריבוע ולעשות בעצם עם טוש, יש לכם פה כלי כתיבה, ולסמן מסביב, ותוכלו לגזור עיגול מדויק. יש לי פה את מה שאמור להיות לכם עכשיו. הנה, יש פה טוש. בבקשה, הנה. גם לך. הנה, תכף גם עומר יקבל את זה. תכף יתפנה לך. שאלה מצוינת, אלמה. האם זה מבחוץ או מבפנים? מבחוץ. מעולה. רגע, רגע. עומר, בוא תלך קצת אחורה. אנחנו לא רוצים פה ליפול. מצוין. מעולה. עכשיו, תגזרו מספריים. מה שחשוב מאוד בסביבון המגניב הזה של האש, אנחנו צריכים לגזור לאט לאט, כי הנייר כסף נקרא בקלות. ובזמן הזה אני הולכת לשאול אתכם, מה המוצג שאתם הכי אוהבות במוזיאון? אז תמר, מה המוצג שאת הכי אוהבת במוזיאון? אני מאוד אוהבת את המוצג שמעבירים פצצים אחד לשני דרך צינור אוויר, שאפשר שמישהו יהיה בצד אחד לאחר והשני בצד השני, זה צוער בטח הפצצים אחד לשני. איזה מגניב! יאל, איך קוראים למוצג הזה? דואר אוויר! נכון מאוד! זה המוצג הכי מגניב במוזיאון שהוא נמצא בתערוכת קפצ'ה, שבעצם מתארת כל מיני מונחים של מדעי המחשב בצורה פשוטה ומגניבה. יש שם גם צפנים, ויש שם פיצה. מכירה את פיצה? בוא, איך אפשר לא להכיר את המוצג של דוקטור מולקולה במוזיאון? נכון, איזה כיף! ואלמה, מה המוצג שאת הכי אוהבת במוזיאון? תספרי לכולם. המוצג שאני אוהבת במוזיאון זה המוצג של הכסף, של מסתובב. מגלגלים כספים, זה המוצג שנמצא בכניסה למוזיאון, מוצג גדול מאוד. שבאמת אפשר לשים מטבע בעמדות ולראות שהמטבע מתגלגל, ומה קורה לו בסוף? נופל למרכז, וזה ממש מזכיר את המערבולת, מים שראיתם בתחילת הערב. אבל איך שהוא נופל, זה כאילו, הוא לא נופל כמו ששמנו את הספירה בצורה הקודמת, הוא מתגלגל ככה. הוא מתגלגל אנכית, נכון מאוד, והוא מסתובב ממש מאוד מאוד קשור לסביבונים שאנחנו עושים פה. מעולה, מעולה. בוא נגזור בזהירות. עשי קצת עזרה. מה אתה הכי אוהב אומר? אני הכי אוהב את המתקן הזה של את הכלי הזה ששמים ככה את היד, ואז מנגן. הנבל, הנבל ללא מיתרים. איזה מוצג מגניב. האמת שהוא מנגן. בגלל חיישנים שיש שם, חיישנים של אור, שברגע שמעבירים את האצבעות בפנים, זה מנגן. אבל מה של חשמל זה לא מעניין. לא מעניין אותך חשמל? אז מה מעניין אותך? אם זה מזוין המדע, זה אמור להיות פחות על חשמל. אולי, יש לנו גם תערוכות על חשמל, יש תערוכות של פחות קשורות לחשמל, ואני מזכירה שאת כל המוצגים שהילדים פה אמרו, אתם יכולים לבוא ולראות בעצמכם במוזיאון, כי אנחנו קיבלנו אישור לפתוח. אז תחת תנאי התו הסגול אפשר לבוא ולבלות אצלנו בביטחה. אתם כולכם מאוד מאוד מוזמנים ומוזמנות. מעולה, אז מה קורה לנו עם הסביבון אש? בואו נראה את כל העיגולים שלכם. בואו נשטיח אותם יפה. מצוין, זה השלב הבא. אתם אומרים לצייר ספירלה. בואו תסתכלו איך ציירנו את הספירלה. הספירלה צריכה להיות עבה, נכון? אנחנו הולכים לקחת את הטוש לצייר פה ספירלה ואז לגזור. נכון, מאוד. מה שאנחנו הולכים לצייר עכשיו, זה בעצם לצייר ספירלה. ספירלה צריכה להיות עבה יחסית, כדי שהסביבון שלנו באמת יסתובב כמו שצריך. וברגע עדיף קודם כל לצייר, ואז לגזור. אנחנו גוזרים בצורה מאוד מאוד זהירה, בשביל שהסביבון שלנו ממש יצליח להסתובב. אז הנה, יש לך פוטוש. אז מה חשוב בספירלה כדי שזה יעבוד? יש לך פה דגשים מאוד מאוד מעניינים. מה שחשוב בספירלה באמת, שקודם כל היא תהיה ממש ממש שטוחה, אוקיי? שאנחנו גוזרים את הספירלה, ככה שכל הקו עצמו יהיה עגול. לא לעשות תנועות חדות, כי אז בעצם
זה כבר לא יהיה ספירלה, זה יהיה משהו אחר, מאוד מוזר. האמת שבבית, אחרי שנעשה את הניסוי הזה, אתם מוזמנים לעשות כל מיני צורות אחרות ולראות האם זה מסתובב. רעיון טוב. אני שואל אתכם לגזור את זה? נכון, מעולה. מעולה, לגזור בצורה מאוד מאוד זהירה. אפשר לצייר לך רק תיקון קטן. זה עושה כך. בסדר? יאללה. אופה. בזהירות. אוקיי, אז מה שאחר כך יצא זה זה, אולי תראי לנו. בוא נראה לכולם. בזמן שהם גוזרים. ונקרא, האמת שזה קורה כל הזמן, לי כבר נקראו איזה 5 סביבונים כשהתאמנו לפה. זה קורה כל הזמן, מה שאפשר לעשות זה אולי ליצור אפילו, אפשר להשתמש בעיגול הזה שיש פה, אפשר לצייר עליו. מעולה. מה שאמור לקרות בסוף, זה סביבון כזה, בואו תסתכלו. סביבון עצמו אמור להיפתח ולראות כמו בורג. עשיתי מדי גדול. הכל בסדר, עשית מצוין, אמא. תמר, תגידי את שלך. מעולה, איזה ריכוז, איזה ריכוז. איזה יופי. בזהירות, בזהירות, כן, זה לוקח זמן. בינתיים תראי לנו את השלב הבא. האמת שאנחנו נראה לכם את השלב הבא בשביל לחסוך קצת זמן. יש לי ביד חוט תפירה, מאוד מאוד חשוב להשתמש בחוט תפירה ולא חוט אחר. אחרי הרבה מאוד ניסויים במוזיאון אנחנו הבנו את זה. ולגזור בערך כ-50 סנטימטר. מצוין, תמר. שוב פעם נקרא לי. זה שוב פעם נקרא. נקרא לי שתי צדדים. לא נורא, אפשר להשתמש בספירלה שכבר גזורה. ואני אגזור פה את הספירלה הזאת, תשתמשי בזה. מה שנעשה עכשיו, אני אביא לך. את רוצה את שלי? איזה כיף. אבל חכי, אני רק רוצה להראות לכולם איך עושים. מה שאנחנו הולכים לעשות, בנות, אנחנו הולכים לקחת את החוט, חוט תפירה, ולקשור בזהירות בחלק הפנימי של הספירלה. בואו נראה לכולם. נראה את זה מקרוב. אתם רואים את העיגול הפנימי? אנחנו הולכים לקשור לולאה בצורה מאוד מאוד עדינה, בשביל לא לקבצ'ץ' את האלומיניום. מאוד מאוד חשוב לעשות את זה בצורה עדינה, בשביל זה יש לי פה צוות מאוד מיומן, ואנחנו צריכים לעשות את זה ביחד, נראה לי זה פשוט יהיה הרבה יותר כיף והרבה יותר קל. אז על מה? בואי תחזיקי לי בבקשה את הסביבון, בזהירות, תשימי על השולחן, ואני הולכת לקשור את הלולאה. אולי בינתיים נקשור גם את הספירלה של תמר. קיבצ'צ'ת אותה? כן. אז אפשר להכין אחר כך שוב? אוקיי. גם אתם בבית, אם לא הספקתם, אם לא יצא בדיוק כמו שרציתם, אחר כך תוכלו להכין שוב בנחת. נכון, זה קורה. זה קורה כל הזמן. כל הזמן יש לנו טעויות. אני בינתיים מדליק את הנרות. נכון מאוד. רעיון מצוין. איזה עבודה צוות יש לנו פה. כן, עשינו, אנחנו התאמנו לפני, ועכשיו, אני הגוזרת. מקודם הדלקנו את הנרות של חנוכה, אפשר לראות, אי אפשר לראות כרגע, כי אנחנו מסתירים את החנוכיות שמאחורינו, אבל הדלקנו אותם קודם. הופה, איזה יופי, איזה שלך. ואומר, אתה תשתמש בזה, זה יהיה שלך, בסדר? והמציץ אצלך, אז לא הדלקתי את הנרות, לא עשיתי להפך באמצע עבודה עדינה. אז, אתם מוכנים? כן. למה ראש שנייה קושרת? מעולה. בינתיים אני אדליק את הנרות. ואני האמת שאני אספר לכם על מוצג, גם שהוא מסתובב במוזיאון, וקוראים לו העולם המתרחב. זה מוצג שנמצא בתערוכת אשליות, שהוא מסתובב. רגע, תשימי את זה יותר למעלה. וברגע שמסתכלים עליו, כל העולם משתנה. אולי אחד אחד? בוא נעשה אחד אחד בתורות. בוא נעשה אחד אחד. עומר, בוא תשימי את זה מעל. מעולה. כל המיומנות בסביבון אש זה למצוא את הזווית המאוד מדויקת כדי שהוא יסתובב. הבאתי עוד נרות. איזה יופי! איזה יופי! איזה סביבון מסתובב! איזה מגניב! עכשיו, אנו, בואי תנסי. יש פה עוד נרות. אפשר את המצית בבקשה שנוכל לנסות באגף הזה של השולחן? אופה, איזה מעולה. בוא, תתקרב קצת לפה. מקודם כשנסמתי את זה פה והרמתי להסתובב. כשנסמתי את כמה חברי... זה יכול להסתובב כי אולי יש פה, אולי אני עשיתי פו ולא שמת לב? לא, זה כל הזמן עושה. האמת שאם מסתובבים, באמת עם היד זה יכול להסתובב. מה שקורה פה, תחזיקי פה. אז איך באמת זה קורה? איך זה קורה? האמת שזו תופעה מאוד מגניבה, שקשורה לחום של האש, לחום של הנר. הנר עצמו נשרף,
והחום שלו על האהבה, אוויר חם עולה למעלה, כי יותר קל, כמו מה שמאפשר לכדור פורח לעוף באוויר. אתם מכירות? ראיתם פעם כדור פורח? אני מכירה, כי פעם אחת ראיתי סדרה, אבל זו הייתה סדרה מצוירת, ולימדו איך כדור פורח אף מאש. איך הוא אף למעלה? איך הוא אף מאש, נכון? בעצם בתוך הכדור יש אש, כן, אומר. אני גם, אני הייתי בכדור פורח, ואתם, זה די, זה ממש רחוק, אבל אתם מכירים את פארק הירקון? כן, בטח, בטח. יש שם כדור פורח והייתי שם. היית בתוך כדור פורח אמיתי? אה, זה מה שרואים בכביש הראשי הלבן הגדול הזה. איזה מגניב. האמת שגם אני טסתי בכדור פורח, זאת חוויה ממש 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 מגניבה. האמת שזה ממש כמו בית מלון, אתה נמצאים בתוך הכדור פורח וממש לא מרגישים שעפים, זה ממש ממש איטי. והלהבה עצמה שמעיפה את הכדור היא להבה מאוד מאוד גדולה. אז האוויר חם עולה למעלה, בוא נראה. אוויר חם עולה למעלה, ומה שקורה, הוא פוגע בדפנות של הספירלה שעשינו. והוא דוחף אותם וגורם להם להסתובב. הנה, אופה. מה שעוד מעניין זה, אם אנחנו נהפוך את הסביבון, האם אפשר לגרום לו להסתובב לכיוון ההפוך? מה אתם אומרות? כן. איך? בואי ננסה להפוך אותו. אני יודע למה. מה הכוונה להפוך אותו? בואו נראה. פשוט להפוך אותו לצד השני, ולשלוף את החוץ בצורה מאוד מאוד זהירה. אני יודע למה. ככה שהכיוון של הספירלה יהיה לכיוון ההפוך. אנחנו שולפים בצורה מאוד מאוד זהירה. בטוח. וכמובן, אנחנו רוצים להשטיח את האלומיניום. אופה. ובואו תחזיקי על מה. אתם רוצים שני. לא רואים אותי עכשיו. אני מרגיקה אותך. אופה. אוקיי, אני רוצה לספר לכם שאנחנו הכנו את אותו סביבון רק בגדול יותר. כל הכבוד, תמר, מצוין. כדי להראות לכם פה במוזיאון, אז אולי אתם תעמדו קצת בצד ואנחנו נדליק את הסביבון הגדול. גם הרבה יותר מבוא. כי זה סביבון שצריך להחזיק אותו הרבה יותר גבוה. נכון. כי אנחנו הולכים להשתמש באש קצת יותר חזקה. אתם רוצים לעשות פו על הנרות? כן. איזה יופי. אוקיי. אז תישארו פה, אבל תזוזו קצת לצדדים. אני רוצה להראות לכם את הסביבון שהכנו. אני כנראה אצטרך לעמוד פה גם. אנחנו הולכים להדליק את הגזייה ולשים מעל, ממש כמו שעשיתם בעצמכם עם הנייר אלומיניום, לשים את זה מעל ובואו נראה מה יקרה. אז זה קרוב מדי איך שאתם עומדים. אז אלמה, את יכולה לבוא פה ליד סימונה, וגם עומר, אני פשוט אזיז קצת את הגזייה. אוקיי? בלי תנועות מיותרות. יאללה, בואו נתחיל להדליק את הגזייה. אנחנו מסכים דג מלוח, אוקיי? אחרי שאתם שומעים דג מלוח, כל אחד נשאר בתנועה שלו. זהו, אסור לזוז. עושה קצת רעש. בואו נראה. וואו, איזה יופי! איזה מגניב! אומייגאד! זה סביבון גדול ממש. אומייגאד, נכון, אז באמת... זה נראה כאילו זה נכנס אחד לשני. איזה מגניב. ומתי שזה מסתובב, זה נראה כאילו זה נכנס אחד השני. תיזהרי, אולי זה קצת חם. גם אתם בבית תיזהרו, אחרי ששמתם את הסביבון מעל הנר, הוא יכול להיות קצת חם, אז שימו לב. אני מרגיש. נו, איך? זה חמים? איזה ילדוד יש לנו פה. חמים, זה כפור. אני רוצה להודות לכם. תודה רבה. הייתם מעולים ומעולות. כל הכבוד לכם. תודה רבה לכם. אתם יכולים עכשיו ללכת מהכיוון הזה. בוא נלכת שם. ואני רוצה עכשיו להציג לפניכם מערבולת אש נוספת שיש לנו פה במוזיאון, והיא די גדולה. אני הולכת עכשיו להביא אותה, ואנחנו נזיז קצת את השולחן הצידה. הנה סימונה באה לעזור לי. מעולה. והמערבולת הזאת היא עשויה מאש. אז אני הולכת להשתמש בכפפות. בואו ניקח את הכפפות, תודה רבה. יש לי פה כפפות מיוחדות. אני אקח את זה קצת יותר אחורה, כדי שתוכלו לראות את זה טוב. ככה זה בסדר? עוד יותר אחורה? ככה זה טוב, יופי. ואני גם אקח את שער השלל שיש לנו לניסוי
בואו ניקח, אופה, איזה יופי, תודה רבה. הנה. זה אחד. ובעצם שימו לב, בתוך הגליל הזה מרשת ברזל, יש לי קערה. יש פה את הקערה הזאת, ובפנים, אם אפשר לראות, יש צמר גפן ששפכתי לתוכו אתנול. האתנול הוא גז מאוד דליק. בואו נראה, אני הולכת להדליק את די האתנול עם המצית שיש לי פה. אפשר לראות קצת את האש? קצת חלשה בינתיים רואים, אבל הנה רואים קצת מעולה. ועכשיו יש לי שאלה, האם יש לנו עוד אתנול בסביבה? אוקיי, תודה רבה. זה לא אתנול, זה משהו אחר שאני רוצה לשחק איתו תכף. אני הולכת לסגור את רשת הברזל, ואני הולכת עכשיו לסובב את כל המתקן הזה. מה לדעתכם יקרה לאש? אתם חושבים שהיא תיכבה? לא. אולי היא תיבר יותר חזק? אולי כל האש תעוף הצדדים? היא תעוף הצדדים? אני מקווה שלא. בואו ננסה ונראה. אני בעצם יוצרת פה מערבולת, ואתם רואים מה קורה ללהבה? רואים שהיא עולה? זה מאוד משונה. למה כשאני יוצרת מערבולת של כל האוויר, הלהבה עולה? אז מה שקורה כאן, חברים וחברות, זה שכל האוויר הקר שמסביב נזרק החוצה. זוכרים את כוס המים, שהמים נזרקו החוצה מהסיבוב? אז גם כאן האוויר הקר שמסביב ללהבה הוא נזרק החוצה כי הוא כבד יותר, והלהבה החמה, שזה אוויר החם יותר, הוא עולה למעלה. אז עכשיו, לפני שאנחנו נגדיל את האש, אני הולכת בזהירות לכבות את האש. איך לדעתכם אני אכבה אותה? זוכרים מה שהיה שם קודם? המכסה הולך לכבות את האש, כמובן שבזהירות רבה. אני הולכת להגדיל את האש בעזרת עוד חומר דלק, עוד אתנול. יש לי פה אלכוהול 70%. חברים, לא לנסות את זה בבית. בשום אופן לא לנסות את זה בבית. הנה, אני משתמשת בכפפות מיוחדות. אז אני הולכת להגדיל את האש. נורים, האש כבתה, כי חיסיתי אותה עם המכסה ואין לאש יותר חמצן. האש צריכה חמצן כדי לבעור. ואני הולכת לשפוך עוד 100 חומר דלק שלנו בשביל האש. כדי שתהיה לנו להבה חזקה יותר, אני רוצה לשים את זה אצלכם. תודה רבה כל העוזרות שלי מהצד. בואו נדליק את האש. בואו לשמור על כללי הבטיחות, למרות שזה פחות נוח להשתמש בכפפה. אנחנו נדליק את האש. הנה. אוקיי. אז עכשיו אני רוצה קצת להשתעשע ביחד איתכם. יש לי פה כל מיני חומרים שהמסנו פה בתוך השפריצרים האלו. אני רוצה להראות לכם מה יקרה כשאני ארסס לתוך הלהבה הזאת חומר שאתם מכירים, שנקרא מלח. אנחנו המסנו את המלח בתוך המים, ובואו נראה מה יקרה כשאני הולכת להשפריץ את המלח הזה לתוך האש. וואו, ראיתם את זה? האש נצבעת בצבע צהוב. איזה משונה. רגע, יש לי פה עוד מלחים. בואו ננסה גם אותם. יש לי פה מלח שאולי אתם לא מכירים, הוא נקרא אשלגן כלורי. בואו נראה מה הוא עושה לאש. וואו, איזה צבע זה נראה לכם? ורוד? ורוד? משהו כמו ורוד. זוכרים את השיער של סימונה? המדריכה מקודם? די דומה, נכון, סימונה? די דומה. אז בואו נראה, יש לי פה עוד נחושת גופרתית. בואו נראה מה קורה כשאני מתיזה נחושת. שימו לב. ירוק! איזה תופעה מרהיבה. אנחנו צובעים את האש בעזרת כל מיני סוגים של תמיסות שונות. יש לי פה סטרונציום כלוריד. תנסו להגיד סטרונציום כלוריד. אני התאמנתי על זה. שימו לב. איזה צבע? אולי לא רואים את זה, אני ארסס הרבה. רואים שזה די אדמדם? רואים אדום, נכון?
אוקיי, אז אחרי שהראיתי לכם את הצבעים שאני יכולה להפיק בעזרת כל התמיסות האלה, אני הולכת להוריד את הרשת שלנו שוב ולסובב. עכשיו, לפני זה רגע, למה אני מקבלת צבעים שונים ומשונים מכל מיני מלאכים? אתם רוצים אולי רגע לחשוב בבית? אתם יכולים לכתוב לנו בתגובות, וכמובן לעשות שיתוף ולייק, אבל מה שקורה פה זה שבעצם המלאכים האלו בנויים גם מיסוד של מלח וגם מיסוד מתכתי. והיסוד המתכתי, כשהוא מתחמם מהאש, האש נותנת לו אנרגיה, ואז כשהוא מתקרר, הוא פולט את האנרגיה הזאת כאור בכל מיני צבעים, תלוי באיזה מתכת אנחנו מתיזים פנימה. אז זה מה שקרה, זה המדע שעשינו לנו פה. בואו נמשיך ולסובב את זה ולהתיז עוד צבעים. אז שימו לב, הגדלנו את האש, עכשיו אפשר לראות איך הלהבה עולה למעלה בגלל האוויר החם. אז אני מסובבת, בואו ננסה לצבע אותה קצת במה. בחרתם סטרונציום כלוריד? לא, זה נחושת גופריתית. בואו נצבע את זה קצת. שימו לב לצבע היפה. רואים את הירוק הזה? זה פשוט מפליא אותי כל פעם מחדש, וזה לא פעם ראשונה שאני עושה את זה. אז יש לנו פה גם, מי זוכר בעל פה? איזה חומר נתן לנו את הסגול? מי זוכר? הלו, כאן באולפן. אשלגן כלורי, נכון מאוד. אוקיי, אז זה היה הטורנדו אש שיש לנו פה במוזיאון, שהוא גם מערבולת משונה, אבל הפעם מאש. ובזהירות אני הולכת לכבות את האש, זוכרים איך? עם המכסה, בזהירות, נכבה את הטורנדו שלנו. מעולה. עכשיו, חברים וחברות, הגיע הרגע שלא כולו חיכיתם, והוא לראות את החידה השנייה שפרסמנו לכם, ולשמוע את הזוכים והזוכות שזכו בחידה. אז בואו נתחיל בלראות את החידה. חידה נוספת ששאלנו אתכם, יחידה על מוצג, שהוא גם מוצג בתערוכת לאונרדו דה וינצ'י שנמצא כאן במוזיאון. ואני מזכירה שוב, אנחנו פתוחים, אתם יכולים להגיע לירושלים, ואל תשכחו לתאם זמן מראש, ביקור מראש, כי אנחנו עכשיו עובדים בתנאי הקורונה. אז הנה הסרטון שלנו. אנחנו שואלים איזה גלגל יעצור אחרון. יש פה שלושה גלגלים. האם אתם חושבים שגלגל מספר 1 יעצור אחרון, או גלגל מספר 2, או גלגל מספר 3? אז אתם יכולים לנסות לנחש עכשיו, לא תוכלו לזכות כל כך בפרסים, כי כבר הגרלנו את הזוכים והזוכות, ואני מזמינה אתכם עכשיו לראות את התשובה. בואו נראה את התשובה של מה שחשבתם. אנחנו קיבלנו הרבה תשובות, קיבלנו גם בפייסבוק, ביוטיוב, באינסטגרם ובטיק טוק, והפעם, לא תאמינו, קיבלנו תשובות ממש מגוונות. לא כמו קודם שכולם ידעו את התשובה, חלק אמרו 1, חלק אמרו 3, חלק 2, וזו באמת שאלה מאוד מאוד מורכבת וקשה. אז אנחנו עכשיו נראה את הסרטון ותוכלו לגלות את התשובה. איזה גלגל עצר אחרון? אז שימו לב, גלגל מספר 3 כבר עצר. עצר מזמן, יש לנו פה תחרות בין גלגל מספר 2 לגלגל מספר 1. מה אתם חושבים שיקרה? גלגל מספר 2 ממשיך וממשיך להסתובב. אז, חברים וחברות, איך זה יכול להיות? תנסו רגע לחשוב, מה ההבדל פה בין הגלגלים? למה הם לא עצרו כולם ביחד? אז מה שקרה פה זה שכל הגלגלים עם אותו משקל, המסה של כל אחד מהגלגלים, כל שלושת הגלגלים הם עם מסה זהה לחלוטין. אבל משהו שם היה שונה. ומה שגרם לגלגל מספר 2 להמשיך ולהסתובב למרות שהאחרים עצרו, זה שהיה לו פיזור שונה של המשקל על הגלגל עצמו. וכשיש פיזור שונה על הגוף שמסתובב, זה משפיע על משהו שנקרא מומנט ההתמד. ככל שמומנט ההתמד גדול יותר, יותר קשה לעצור את הגלגל והוא יסתובב הרבה יותר זמן. ובגלגל מספר 2, רוב המסה הייתה בהיקף של הגלגל. וכשכל המסה היא בהיקף של הגלגל, זה אומר שמומנט ההתמד הוא יותר חזק, יותר גדול, והגלגל יסתובב יותר זמן.
אז עכשיו הכרנו את מומנטה, את מד. תכף אנחנו נכיר את הזוכים והזוכות שזכו או באוזניות אלחוטיות ממש שוות, או בצמיד כושר ממש מגניב. בואו נשמע מי הזוכים והזוכות. הנה זה כתוב לי פה. הזוכה הראשונה היא דפנה טלבי, או טלבי, סליחה שאני לא יודעת איך לבטא את שם המשפחה שלך. הזוכה השני זה נועם גוידל ואוסי בביצקי. אני מאחלת לכם, תתחדשו, וכל הכבוד לכם על שהצלחתם לזכות בדברים האלה וצדקתם בחידה השנייה והמורכבת. אז עכשיו, חברים וחברות, לפני שאנחנו מסיימים, אני מזכירה לכם שאנחנו בעצם התכנסנו כאן היום כדי להכריע סוגיה מאוד חשובה. זוכרים מה הסוגיה? מה יותר טוב? סופגניה עם ריבה ואבקת סוכר מעל כמו פעם, או סופגניות מעוצבות עם פיסטוק ושוקולד. אולי מהנימה שלי אתם מבינים מה אני חושבת, אבל האם יש לנו הכרעה? אני רוצה לבדוק פה. אתם לא תאמינו. לא תאמינו. אין הכרעה. חברים וחברות, אנחנו לא הצלחנו ליישב את הסוגיה המורכבת הזאת. אני לא יודעת מה להגיד, אבל אני כן יכולה להגיד לכם שאני אישית מאוד אוהבת סופגניות, וגם אם לא הייתה הכרעה, אנחנו נאכל אחר כך סופגניות כולנו פה באולפן. אני מאוד מודה לכם שהייתם איתנו כאן. אני מקווה שנהנתם. חקרנו ביחד פה במוזיאון המדע בירושלים את הסיבוב, ראינו כל מיני דברים שמסתובבים. אם התקשיתם בסביבונים שבניתם, תכתבו לנו ואנחנו נעזור במה שצריך. אל תשכחו שהמוזיאון שלנו פתוח, חברים. כן, כן, אתם יכולים לבוא לבקר אותנו בחנוכה, אנחנו פתוחים כל יום. אל תשכחו לתאם ביקור מראש, וכמובן לעשות לנו לייק ושיתוף. שיהיה לכם חג שמח. תודה רבה. אני מזמינה את כל מי שבאולפן שרוצה סופגניה, בואו איתי לאכול. אני בוחרת סופגניה עם ריבה. תודה רבה לכם חברים, להתראות. מה אתם בוחרים?